טוב, עכשיו אנחנו נראה את הטסלה בפעולה שהוא על מצב ספורט. תכף אנחנו נצא לכביש קצת מהיר, ואז אנחנו, שלמה ייתן לנו סימון שאנחנו יכולים להאיץ, ואז אנחנו נראה את המצב ספורט, איך הוא עובד. מצב ספורט של הטסלה, טסלה דגם S. אנחנו פה במיאמי, נעשה את המבחן מהירות של הטסלה ואת התאוצה של המצב ספורט של הטסלה. אוקיי? תכף אנחנו נאיץ. אנחנו ב-78 מייל. טסלה היא עובדת על מצב חשמל בלבד, ללא דלק, וזה הרכב שהוא יהיה רכב העתיד כמובן. אנחנו מתחילים. אנחנו ב-93, 100, 200 וצ'יק צ'אק. הגענו ל-180 בשתי שניות. שתי שניות. מ-80 קמ"ש ל-180 בשתי שניות בלבד. זה משהו ייחודי לרכב חשמלי, שרב רק רכב חשמלי יכול לעשות אותו. עכשיו אנחנו ב-75, תראו את התאוצה. נובעת מכך שלכל גלגל יש מנוע חשמלי בנפרד ולא כמו רכב בנזין, ככה שהתאוצה שלו היא תאוצה מקסימלית ומנצלת כל המומנט של של החשמל. זה השלט של הטסלה, שהוא בצורה כזאת כמו מכונית, ואיתה אפשר לעשות את כל הפעולות, כמו לסגור את האוטו או לפתוח את האוטו. בואו נראה לכם איך הוא נפתח. פשוט אתם לוחצים על הבגאז' ואז האוטו נפתח. אוטו חבל הזמן, יפה מאוד, קרוב אצלכם. אוטו מאוד משוכלל, חשמלי גם כן. הכל פה חשמלי, משהו מאוד מאוד מיוחד. הנה האוטו החדש של דוד. Thank you.
שתתחדש, שתהנה. כן, עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו מתיינים. כך, תראה לנו איך אנחנו מתיינים. מקליט? כן, בטח, זה בווידאו. אנחנו לוקחים את זה. זה חדש בארץ, זה חדש בארץ. אין את זה עוד בכל הערים, רק באשדוד. עושה ככה? כן, אמרו, הרגע אולי צריך... כן, תלחץ. כן, כן, עושה ככה, זה באשדוד זה... נכניס את זה פה. נכניס אותו פה. חזק. כן, ואז אנחנו... נראה שזה מתאים את האוטו כבר. כן, אני לא רסדה, כן. אז הם גלי, אמרת לה, פה יש הסלון של... אז אולי צריך לחבות את האוטו בגלל זה? לא חושב שהאוטו... ready to charge. אין לו, זה, צריך לה... זה להכניס אותו. יותר בפנים? כן. עכשיו בוא נראה. עכשיו זה ירוק נראה לי, כן. עכשיו זה מתאים. לא פה, פה. פה? פה. עכשיו אנחנו נוסעים לבד, לבד. לבד, נוסע אותו לבד. הנה ככה תראו את הידיים שלי איפה הם נמצאים. ועוצר לבד והכל. הנה עוצר לבד, בקרוב אצלנו בארץ הקודש. אתה רואה? אתה נלחץ. זה מפחיד. כן, אתה רואה? הנה אותו עצר. מה זה הצפצוף הזה? אני לא יודע. הוא צריך להרגיש את היד שלך פה. אתה מבין? כן, הבנתי. כל כמה שניות הוא... זה מה שהוא עושה. רק צריך להגיד את היד ואז אתה יכול להזיז. עד שהוא מראה לך סימן עוד פעם, ואז אתה עוד פעם רק... או לפעמים אתה רק נוגע ככה וזהו, טיפה. תכף נראה ש... איזה יופי! שיתחיל לזוז לבד, אני ממשיך להסריט או... סריט? סריט לא עוד... לא, תעשה הפסקה לכם וזה יתחיל עוד פעם.